נמשיך בסייעתא דשמיא לחלק ג' פרק חמישי דרכי התשובה ספר מדרגת האדם. דיברנו על בקטע הקודם איך יעשה היום, איך אדם יעשה ביטחון, איך אדם יתחזק בתיקון המידות, לעזוב את ההרגלים שלו, את הטבעים שלו, מה יעשה, מעט מעט, היום מעט, מחר מעט, נכון? זה היה הסוף. בואו נתקדם לקטע הבא, מסביר לנו למה אי אפשר היום מעט, מחר מעט. בואו נראה. הרי הדבר דומה למי שיש לו מטבח טרפה. יש לבן אדם מטבח טרפה. טרף, אכל נבלות, טרפות, בשר בחלב, ביחד, שם ירחם רחמנא ליצלן. ורוצה לשוב, רוצה לעשות תשובה על זה. רוצה עכשיו לשמור כשרות. ולעשות כשר. יאמר, הלא איך אשוב ברגע אחד לשבר את כל הכלים ולקנות בפעם אחת כלים חדשים, הרי הפסד גדול הוא. בוא נגיד בן אדם קצת קשי יום, אין לו הרבה כסף, או שהוא קמצן, לא יודע. יש לו כלים מחרס, אי אפשר להגיל אותם. אי אפשר. צריך לשבור אותם. או בוא נגיד שאפשר להכשיר אותם, אבל להכשיר כלים זה לוקחים... לוקחים 20 שקל על כל כלי. אבל אני לא מוכן. אני יש לי 20 שקל כל חודש. אני מוכן להכשיר כל חודש כלי אחד. יש לו ארונות מטבח, בית מוצב בכלים, מזלגות, כפיות, כפות, לערבב, והכל טרף. הוא אומר, מה, אני לא יכול. אז בוא ניקח לדוגמה שהרב אומר, שהוא יש לו כלי חרס, כלים שהוא צריך לשבור אותם. מה הוא עושה עכשיו? הוא אומר, מה? לשבור את כל זה, כואב לו הלב, כל זה נזרוק ביום אחד? וחוץ מזה אין לי כסף, מה? כל כך הרבה כסף לקנות בבת אחת, כל הסטים, כל מה שהיה לי להחליף, זה הרבה כסף, לא יכול. אני יכול משהו אחר, אני יכול כל חודש לשבור כלי אחד, במקום לקנות חדש אחד. אני יש לי תקציב כל חודש, אני יכול, יש לי 50 שקל, 100 שקל, כמה עולה סיר, אני יכול לקנות כל חודש אחד. זה אומר, אני אעשה מעט מעט, הייתי עם את הבן אדם הזה, המצחיק הזה, מתחילה אשבור כלי אחד, ויקח כלי אחר, כאשר נקנה כלי אחר, ואחר כך השני, השלישי, והרביעי, עד גמרה. הלו, לשוטה יחשב, איך קוראים לבן אדם כזה? משיגנה, משלון, מהמול, איזה מילים יש עוד יפות? כי מיד שהתערב הכלי, הוא קנה כלי חדש. אבל הכלי הזה מתערבב עם כל הכלים, הרי הוא משתמש בכל שאר הכלים יחד עם הכלי הזה. מה יקרה? מיד כשהתערב הכלי עם השאר, יהיה הכל טרפה. גם הכלי הזה יהפך להיות טרף. ואף אם יחיה, יחיה מתושלח. יחיה 1,000 שנים. והוא, כן, מתושלח פחות. והוא, כל פעם הוא לוקח אחד, שובר אחד, לוקח אחד, שובר אחד, ככה יעשה כל יום, אלפי אלפי שנים, תמיד יישאר כל המטבח שלו, טרפה, וישבור ויקח, וישבור ויקח, לא ינצל מן הטרפה לעולם. הוא בעל כורכך, אז מה המסקנה? אתה רוצה את מטבח כשר? אם ירצה לשוב, צריך לשבור בפעם אחת, או להגעיל את כל הכלים בפעם אחת. אז אם הוא רוצה לשבור, צריך לשבור את הכל ברגע אחד, כל הכלים, ולקנות חדשים לגמרי בפעם בבת אחת. זה הברירה, זה כך מכשירים מטבח. או לוקחים את הכל מכשירים, מה שאפשר לעשות, מה שלא שוברים, קונים חדש, אבל עושים את כל המטבח כשר ביום אחד. וכן, ניקח עוד דוגמה. מי שמחלה חילל שבת בפרסיה, בחנות פתוחה ורוצה לשוב. רוצה עסקים, יש לו עסקים, חנויות, מפעלים, הוא משאיר את זה פתוח בשבת, רחמנא ליצלן. יאמר, בפעם אחת לא אסגור כל השבת כולו, יהיה הפסד גדול, יש פועלים, יש מזה, לאט לאט. אסגור מקודם שעה אחת, ואחר כך אני אסגור לשעתיים. ולא יהיה הדבר הזה במציאות. למרות שלכאורה זה נראה כאילו זה בסדר. הוא התחיל עם שעה, בסוף יגיע ל-24 שעות. נכון? היום שעה, שבת הבאה שעתיים, שבת אחרי זה 3 שעות. נו, לכאורה זה נראה הגיוני. הוא לא יכול לבת אחת, בוא ניתן לו, לפחות... עוד כמה חודשים, כמה זה? 4,
שבת קודש בחודש, הוא כל שעה, שבת אחת הוא עושה זה, יש 24 שעות, אז הנה חצי שנה בערך, חצי שנה, 7 חודשים, 6, 7 חודשים פלוס מינוס, הבן אדם הזה כבר יהיה שומר שבת, המפעל שלו ייסגר, אז מה הבעיה בזה? זה מה שהוא אומר, אסגור מקודם שעה אחת, ואחר כך שתיים, אומר הסבא מנוברדוק, לא יהיה דבר הזה במציאות, למה? כי למה הוא לא סוגר? כי אם לא יכאב לו החילול שבת לסגור כל היום כולו, ברגע שלא כואב לו על זה, הוא סוגר שעה, שעתיים, נגיד יתחיל כמה שבתות, אבל הרי לא כואב לו על זה שהחנות שלו פתוחה בשבת, ממילא אם זה לא כואב לו, הוא גם לא יסגור שעות. למה? דבר, אדם עושה דבר שכואב לו, אם מבין שחשוב לשמור שבת, ואני נחשב כרשע אם אני לא שומר שבת, ואני רחוק מהשם, אני רוצה קרבת השם, הצער יש לשכינה, צער בעולמו, צערו של משיח, צער של האבות הקדושים, כל עם ישראל שנמצאים חיים פה בצער, שבת שומרת עלינו, אנחנו שומרים אותה, יותר מי ששמרו ישראל את השבת, השבת שמרה עליהם, הוא לא מגיע להכרה, אז הוא לא ישמור. אז אומר הסבא בקטע הבא, כן ממש בחובת הלבבות, כך זה גם בכל המצוות שקשורות בלב, אמונה, ביטחון, שמחה, אהבה, יראה, כל הדברים האלה, מידות, זה הכל בלב. אם לא יפקיר מיד ברגע אחד מה שמפריע לו, מה מפריע לו? המידות, התכונות, אלה מפריעים לך להתקדם. אם לא תפקיר אותם ברגע אחד, אותו המפריע לא יניחנו לשוב לעולם. אם לא כואב לך, לדוגמה, אדם אומר חברים, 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 לא טוב, לא טוב, חברים, צריך להתנתק מחברים לא טובים. כואב לו להיפרד מהחבר הזה, כי הוא צריך אותו לעניינים כאלה וכאלה. וכואב לו להיפרד מההוא, וכואב לו להיפרד מההוא, אז הוא לא ייפרד לעולם. אותו המפריע לא יניחנו לשוב לעולם. למה מפריע לו להיות ענב? כי הוא צריך כבוד מההוא, כבוד בבית הכנסת, כבוד בשכונה, כבוד בסופר, כבוד במפעל, וכו' וכו', כבוד במשפחה, הוא רודף אחרי זה. תעזוב את זה, אתה רוצה להתקדם בעבודת השם, תתנתק מזה, אתה צריך להיות ענב. לא, אבל אני לא יכול בלי בבית הכנסת מה שמכבדים אותי, אני לא יכול בלי מה שמכבדים אותי בישיבה, אני לא יכול בלי מה שמכבדים אותי במפעל, בשכונה, במשפחה, לא יכול בלי זה. אז אם אתה לא יכול לעזוב את מה שמפריע לך, זה לא יעזוב, זה גם בעתיד זה יפריע לך, כי זה דבר פשוט, אשר בהיות האדם במקום עבירה לא יוכל לשוב לעולם. כשנמצא בעבירה אז יחזור בתשובה, כשהוא נמצא עם העבירה. אמרתי להם פה לחבר'ה, מי הצליח יותר לעשות תשובה, ולא רק לעשות תשובה, גם להשתנות הוא, ואם הוא היה רווק, איזה רווקים הצליחו בתשובה שלהם יותר? הרווקים, אני מדבר בכללי, בגדול, ב-90%, 99%, בסדר? אולי יש יוצאים מן הכלל. איזה בעלי תשובה הצליחו? להתקדם, להתעלות בתורה, אווירת שמיים. אני מדבר כרגע על רווקים. אלה שעזבו את הבית והלכו, התרחקו מהאזור שבו הם חיו לפני זה, עזבו את השכנים, עזבו את החברים, התרחקו מהחברה, גם אחים אחיות שהיו מפריעים, גם מדי, לא שהם רעים, אבל זה מפריע, הם לא שומרים תורה מצוות, יש להם דעות עקומות, אז הוא התרחק מהם, הלך גר רחוק, הלך לפנימיה, למד בישיבה, יכול, רובם יצאו תלמידי חכמים, אלה שעשו את זה. לעומת זה יש כאלה, הולכים לבית כנסת מתחת לבית, יש שם שיעור, יש איזה כולל פה בשכונה, כן? אנשים הולכים לכולל מתחת לבית, הולכים לבית כנסת מתחת לבית, הולכים לזה מקום קרוב, וזה, ככה הם חוזרים בתשובה. לא אמרתי שאי אפשר לחזור בתשובה ככה, אפשר, אבל תראו את ההבדלים, ראו בנים האלה שהלכו והתנתקו מהאזור ששם חיו, שם עשו את העבירות, שם חיו לא דרך התורה, התנתקו מהאזור, איך הם נראים אחר זה? הם יכולים לחזור אחר כך שהם חזקים, הפוך, עכשיו הם המשפיעים, הם משפיעים על כולם, מקרבים אותם, יש להם תקילים. זה דבר גם מישהו נשוי, היה עם אישה, ילדים,
אומר, יאללה, אני עוזב את השכונה הזאת, עוזב את האזור הזה, פותח דף חדש, אלה הצליחו יותר על פי רוב. זה מה שאומר, אדם קשה, אשר ביות אדם, אותו דבר אדם שנמצא בתוך המידות, בתוך הכבוד, והוא רוצה להתנתק מהכבוד, שביות האדם במקום עבירה לא יוכל לשוב לעולם, כי כמה שישתדל במחשבתו לדעת חובתו, אז יש לו הכרה, אני חובתי להיות בעל ביטחון, בעל ענווה וכו' וכו'. יש כוח, אבל למקום של העבירה שאתה שמה, במקום העבירה, אתה עדיין קשור לעבר, להרגילים, לתכונות, להסיר כל מחשבה, גם מחשבה שנכנסה, קשרה וטהורה, גם את זה הם יכולים להוציא לך מהראש. וימשך אחר העבירה כברזל אחר אבן השואבת. ואם יתרמה בדעתו, לא, הוא ירמה את עצמו. הוא לא שם לב אולי, אבל הוא מרמה את עצמו. שילך במו אש ולא יחווה. אני עם התכונות האלה, אני אהיה דם, והם לא ישפיעו עליי, לא יחווה מהם. זה אש, נכון. כבוד זה גרוע. לא להיות בעל אמונה, בעל ביטחון זה גרוע מאוד. אבל אני לא יקרה לי כלום. אני אלך בתוך האש ולא יקרה לי כלום. למשוגע יחשב בפני כל, אתה הולך בתוך אש, לא תקבל קביעה, לא תנזק, אין דבר כזה. כי איך ימלט מן העבדון, ביותו במקום העבירה, איך אפשר לנצל מההרס שמביא העבירה לאדם. הלא הכל פועל עליו, הכל משפיע, אין דבר כזה לא משפיע. כמו שבן אדם לא יכול להגיד, אני אכניס את היד לאש, והאש לא תשרוף את היד שלי, כך לא שייך שאדם יחיה עם התכונות והמידות והרגלים הלא טובים, ויגיד, אני לא אשרף, אני לא אנזק מזה. אז אולי עכשיו יש רמאות אחרת. אם יתרמה שאין הכל פועל עליו, גם זה מתוצאות הפעולה. אבל מה אומר? זה לא משפיע עליי. אני אלך, לא אשרף. זה לא ישפיע עליי. וכן על זה, כל מיני סוגים של רמאות. אני יהיה עם כבוד, אני נמצא בתוך הכבוד, והכבוד לא ישרוף אותי. הקנאה, התאווה והכבוד לא יוציאו אותי מן העולם. אז יש כמה סוגים. פעם הוא אומר, זה לא יזיק לי. פעם אומר, זה לא ישפיע עליי. זה מה שאומר, בהתרמה, הרמאות השנייה, מה זה? אין הכל פועל עליו, זה לא משפיע עליי. אני לא אדם שמכבדים אותי כולם, זה לא גורם לי שאני ארגיש גאווה. כולם מכבדו אותי, אני לא מרגיש גאווה. גם זה מתוצאות הפעולה, שאינו מרגיש כבר מהו רושם. הוא לא מרגיש מה זה רושם, מה זה רושם. אם אדם מרטיב את הרצפה, נגיד שם על חול, אפילו שהחול, עכשיו יש שמש, הנוזל יתייבש מלמעלה, אבל רואים בחול סימן, תזרוק על הבלטות בחוץ, לא של הבית, בחוץ, ברחוב, יש את האבנים האלה המשתלבות, או אבני המדרכה, תשפוך שם המים, אז זה לא כמו הבלטה החלקה בבית, אז אפילו שהמים נבלעו, אתה תראה שם סימן, זה רושם, הרושם ניכר, אז האדם לא מרגיש את מה שנרשם בנשמה שלו מהמידות האלה, מההרגלים, מהטבעים. הוא לא מרגיש מה הרושם שזה עושה עליו, איך זה ישפיע עליו. הוא לא מרגיש את הרושם, הוא חושב שהוא לא משתנה. הוא חושב שהוא עדיין חזק, הוא עדיין לא מושפע. כי מי שהוא עומד על הקרקע, לא ייפול מטה. יען שאין לו ממה ליפול. כיוון שהוא הגיע כבר לתחתית. אומר, הוא בתחתית עכשיו. אין לו איפה ליפול, אז הוא אומר, אני לא מרגיש נפילה, בטח אתה לא מרגיש נפילה, כי אתה כבר הגעת לקרקעית, בטח שלא תרגיש נפילה. ונמצא, וזה הקטע האחרון בפרק הזה, כי מי שרוצה לשוב, לעשות תשובה, ולהתרומם מנפילתו, בהיותו במקום עבירה, רוצה לצאת מהבוץ, הוא כתובל ושרץ בידו. אתה רוצה לצאת בזמן שאתה בתוך העבירה? לא, זה תובל ושרץ בידו. הוא בהכרח שצריך לעזוב מיד את מקום העבירה. אם זה המקום הפיזי של העבירה, אם הוא חי בתוך מקום שיש עבירות, הוא חי מעליית חברה שעושה עבירות, הוא חי איתם, אז צריך להתנתק משם. ואם זה לא, מקום העבירה, הכוונה זה לא חייב למקום פיזי, מקום העבירה זה הכוונה במוח שלך, תופס לך מקום, זה תופס מקום במוח שלך. המידות, התכונות, ההרגילים,
אתה חושב על זה, זה אתה, אתה קשור לזה, זה נמצא, אתה נמצא עדיין במקום העבירה, אז צריך לעזוב את המקום, להתנתק מאותו מקום, לקחת את כל ה, את העצמי, את המחשבה שלי, את הכיוון חשיבה, את הכל לקחת לכיוון אחר. כי איך התפשר אז להניח רגל אחת בתוך המקום ורגל אחת אחר המקום? אדם רגל אחת בבוט, רגל אחת בחוץ, ככה אפשר לחיות? אי אפשר. רוצה בקדושה ורוצה גם בעבירה. זה לא הולך. כי לא יעזוב לגמרי את המקום. אם לא יעזוב לגמרי את המקום, אין לו עצה להימלט מעבירות, מהתכונות, מהמידות, מההרגלים, מהטבעים. כי רק זה נשאר לנו. אשר על ידי זה נוכל להגיע אל כל המדרגות. איך נגיע? נוכל להגיע לכל המדרגות הטובות. בזה שניקח הפקרות של מקום עבירה ליסוד. צריך להפקיר את המקום של העבירה. זה היסוד, על זה נבנה את הבניין. דבר ראשון, היסוד להניח, אני מפקיר את המקום הזה. אני מפקיר את הטבע הזה, את ההרגל הזה, את החברים האלה, וכו' וכו'. כי מה שבנו הראשונים בגבורתם, ידעו האחרונים למלט על ידי שמירתם. מי בנה את הדברים האלה, את היסודות האלה? הראשונים, לפני 1,000-2,000 שנה, באו האחרונים, גם חזקו את זה. ידעו לשמור עלינו על ידי שמירה. ואיך יפקיר את המקום עבירה לאט לאט? אתה לא יכול להפקיר את המקום עבירה, לעבוד, לעזוב את זה בשלבים. לשעות, או לחצי יום, או ליום, בלי לילה, ואתה שייך דבר כזה? מה, אתה רוצה להפקיר לשעות רק? רק לחצי יום, רק ליום, רק ללילה? זה לא שייך. אתה שומר חצי יום וחצי יום לא שומר? אז הלך. יבוא גנבים, יקחו את זה, יצר יגנוב לך את זה. את מה שהתקדמת. הצלחת בחצי שעה, נעזוב. בחצי שעה הבאה לא. חצי יום כן, חצי יום לא. אז מה שאתה מפקיר את החצי, חצי אתה זוכה, וחצי אחר כך גונבים לך את זה בחזרה. כי יהיה זה כמו הפקרת כלי המטבח, הטרפה, אחת אחת, זה דומה לבן אדם שמפקיר את המטבח, הטרף שלו. כל חודש קונה כלי אחד. שובר אחד, קונה אחד. דיברנו על זה. אז אם כן, מה המסקנה? הלא בהכרח הוא שצריך לצאת, להפקיר את המקום לגמרי בפעם אחת. ואם לא תהיה זאת בפעם אחת, לא תהיה זאת לעולמים. כי כך טבע הדבר. אם הוא אדם המפקיר, יפקיר מיד. אם האדם יש לך, אתה מבין שצריך להפקיר, וצריך להפקיר מיד. ואם הוא אדם המקושר, הוא לא יפקיר מיד, אז הוא לא יפקיר לעולם. כמובן שכאן שאלו אותנו, התלמידים שלנו, שיחיו, מה הכוונה? מה האדם יכול בבת אחת, ברגע אחד, לעזוב הכל ולהיות משה רבנו? הרי חז"ל אומרים שקשה לתקן מידה אחת, רבי ישראל סלנטר אמר, שקשה יותר קל ללמוד את כל הש"ס מאשר לתקן מידה אחת. כמה זמן לוקח ללמוד כל הש"ס? בואו נגיד גאון עולם, שלומד 7 דפים ביום, בעיון, אז ייקח לו 7 שנים. אז מה, איך אתה אומר לי רגע אחד, לשבור מידה אחת, זה יותר קשה. אלא כאן מדברים לעלות ממדרגה למדרגה הבאה. מהמדרגה אותי למדרגה אותי. אחר כך מהמדרגה אותי למדרגה. כל מדרגה למדרגה הבאה אחריה. וכמובן, לא מבטיחים לאף אחד שהוא לא ייפול. האדם עלול ליפול. ואנחנו יודעים את זה שאדם ייפול. אלא מה? 7 ייפול צדיק וקם. צדיק מהנפילות שלו עושה קימה. הוא רק מהנפילות, הוא תלמיד חכם. הוא לומד מהנפילות. הוא כל נפילה הוא לוקח אותה. זאת אומרת, אני ניסיתי, חשבתי, אני בודק את הדרך. אני מחפש את הדרך. אני מחפש את הגדרים. מחפש את הסייגים. אז נפלתי, סימן שהגדר לא הייתה טובה. הסייג לא היה כל כך טוב. הדרך הייתה בסדר, רק טיפה הסתתה. אז אני אחזור למסלול ואני אבנה גדר חדשה. אני אבנה דרך יותר ישרה. הוא ילמד מזה, 7 ייפול צדיק וקם. לא שייך להיות צדיק בלי ליפול ולקום. אבל זה שחושב שהוא חכם, הוא יודע, זה בסדר, זה המידות שלי, זה התכונות שלי, זה האופי שלי, אני לא צריך לזוז מזה. הוא חושב את עצמו לחכם, אז עבר ושנה, עושה עבירה ועוד פעם ועוד פעם וקשור אליה, נעשית לו כהתר, כמו שכבר למדנו את זה בפרקים הקודמים. כל טוב, אם ירצה השם, ניפגש בפרק ו' דרכי התשובה. כל טוב.